מה קורה חברים? כאן טיילור, ואני כאן כדי לבשר לכם שהגעתי מבלוג הכי חם בעיר. שלומי, אתה יודע מה נעשה טודיי? אני גם לא. בוא נשאל את בן! צריך להגיד להם מה עושים טודיי. תסביר אותי עכשיו, אין לי כוח. מה יש לך? חבר. לא, אין לי עצבים לזה, יש לנו הופעה עוד מעט. סבבה, אז צריך להגיד להם מה עושים. יש לנו הופעה ומול איזה 20,000 איש, משהו כזה. ו? סיימת את זה שלך? יאללה, אז בוא נצא להופעה. מה יש לך? למה אתה כזה מגעיל? ככה, יש לנו הופעה ואנחנו צריכים לצאת ויאללה. לא, בן, תעשה את זה נורמלי, תגיד שיש... טיילור, אין לי עצבים לזה עכשיו, סבבה? ירין לא יודע מה לעשות עם הדיסק און קי ואין לי כוח לזה. יאללה, שחררי אותי. למה אתה מפיל את העצבים על הוולוג אבל? תהיה מקצועי, תעשה ולוג כמו שצריך, אני לא מבינה מה הבעיות שלך. נשמה, אני מאוד מקצועי, יש את ההופעה עכשיו, 20,000 איש מחכים לנו ויאללה, שחררי, בואי נתקדם. מה אחי? למה? בוא נצא. לא, תעשה אחד נורמלי. בן, תפסיק עם... לא, לא, לא. אין לי כוח הדברים האלה עכשיו. אתה לא יכול להפיל את זה עליו. טוב, אין לי כוח, יאללה, עזבי אותי. אני לא יודעת איך להגיב לזה. בן. בן? מה שלומי? הולכים להופעה היום? כן, ברור שהולכים. אז מה אתה בלחץ? לא בלחץ, אחי, כולם חרפנים אותי, חרפנים. אין לו עם היותר מדי חיובי, לא... אפילו לא טיפה לחוצה, אחי, לא טיפה לחוצה. נו, עשיתם הופעות. אחי, בסדר, הופעות, בר מצווה, בת מצווה. 20,000 איש הולכים לראות אותם היום, אתה מבין את זה בכלל? אתה מבין את הכמות? 20,000 איש, אחי. כן. תקשיב, אני מבינה שאתה לחוץ, ואני מבינה שאתה מתרגש או לא יודעת מה. דבר ראשון, שלא תפיל את העצבים שלך עליי. סיכמנו, אתה מתעצבן, סבבה, אתה תתאפק. קיבלתי עליי את העצבים? תן לי לך עצבים, טיילור, זה עצבים שגם אומרים להיות לך, סבבה? לא, זה אמור להיות גם לך, אחי. אבל אני באתי היום בווייב חיובי, להפך, דווקא אתה זה שאתה מתבלבל. את פותחת את הוולוג, היי, קוראים לי טיילור, אתה סבבה, מגניב, הכל סבבה, וייב טוב, התורה שאני לחוץ מעבירה אליי, טובי לי, למה שלא תהיה בווייב חיובי? יש דברים שמחרפנים אותי, שלא קורים, וזה מלחיץ, מה נעשה? מלחיץ, מלחיץ. אתה מטומטם, אתה הולך להופיע מול 20,000 איש, זה הולך להיות אחת לירין בדיסק און קי, תבדקי שהכל עובד, אני לא מבין את הקטע הזה. למה? כי אני לא עשיתי כלום היום, אני לא מלמדת לך את הריקוד, אני לא עושה כלום. טוב, בואי נצא, הכל יהיה טוב, יאללה, בואי נצא. פעם שנייה שאתה עושה את זה, אין בעיה. אני לא יודעת שיש את הרגעים האלה שפסים לכם, באמת. אני ממש לא פייס בני. נימו! זה האור שלי בכל היום, זוזי, זה האור שלי בכל היום הזה, זה הבן אדם שמרגיע אותי הכי טוב שאני צריך. שלומי זה? אבת חיי, אבת חיי. היי ניב, מישהו כאן מקנה. בן, אין עכשיו. עכשיו נוסעים למאור, גמליאל, מופיעים איתו היום באור עקיבא ואז בחדרה. הולכים לעשות חזרות אצלו לפני הופעה. לא, עכשיו, תקשיבו, צאו מפה. אתה רק מרחיץ אותי יותר. לא, זה מרחיץ, אתה לא עושה, וזה בשבילך גם. תאורה והכל. הכל פה מבולגן, אחי. שלומי, יהיה טוב, אתה חושב? פתוח? כן, כן. אתה איתי על הבמה. אתה עולה איתי לבמה, אחי, אתה לא מפקיר אותי, הייתי על הבמה, לא משנה מה קורה. איפה תהיה לו? אתה יכול להביא תהיה לו? פליז תביא תהיה לו. טוב, אנחנו עכשיו בבית של מאור גמליאל, וכל הפמיליה פה, את האמת אני אגיד לכם, אין לי עצבים לזה, בא לי לך לישון פשוט, כאילו, בקטע של די. תהיה לו מחרפנת אותי, מאור מחרפן אותי. שלומי הכי בסדר בתכלס, שלומי הכי בסדר. מה אתם אומרים, אם בסדר או לא? יהיה טוב? אני יכול לעשות כן לעצמי. כן. איפה בן? טיילור, איפה בן? איפה בן? שלומי? אין מושג. ניב, איפה בן? תקשיב, מה נסגר? הכל טוב, אני פה, מה את רוצה? עכשיו אני מחפש אותך לעלות את הבמה, אבל אתה רחוק? תהי, בסדר, תחזרי לי שתי דקות אני בא, סבבה? יש ילדים אוהבים אותך, למה אתה חושב ש... איך אתה יכול להיות בלחץ אחרי דבר כזה? לא יודע מה יש לי, מה אני יכול לעשות? תיקח את זה לרחובי, תתרגש, אל תהיה בלחץ. גם אני מתרגשת, וגם אני קצת בלחץ, אבל אתה לא צריך לקחת את זה למקום של רע. תחייך, אל תהיה בלחץ, גם אני מתרגשת וגם אני קצת בלחץ, אבל אתה לוקח את זה למקום שלילי במקום למקום חיובי. אנחנו עברנו דרך כל כך ארוכה, דווקא ברגע הזה אתה נשמר לי. מה, אתה רפוא שאיך ילדים אוהבים אותנו? פוטפוטפו. ביחד? בוא נהיה כאן שקט. מה שקיבלתי עם הקמרה? יו, סליחה, מרים בתור! אנחנו שנייה לפני, יאללה, תחייך! תחייך! טוב, כמו נעשה את זה, יאללה. יש פה שתי כוכבים שאני מארח בהופעה שלי. כוכבים מאוד גדולים, בואו נראה אם הם גדולים. קראתי לך חסדה! החום שלי, יאללה בואו נראה. תעשו את הפרס לעצמכם, אני לא שומע אתכם!
איינשטיין, שאולי כשאתם מכירים אותה היא תוצאת הדרך, לא דוגמתם, קוראים לה טיילור, אתם מכירים את טיילור מהכל? טיילור בוא אלינו. אנחנו רוצים לשיר את השיר שאתה לפני כמעט שנה, אז לשום יש לנו כאן, טיילור מוכנה? כן. חבר, אתם מוכנים? זה מה אני טיילור. בן, מה יש לך? אחי! אני לא מאמין שעשינו את זה בסוף! וואו, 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 וואו. I'm proud of you! שזה אומר? You've did it! מה שזה? אני גם לך. אני גם לך. אני גם לך. היה אליפות, חברים. מטורף, היה. זה סוף הוולוג, ואני רוצה קודם כל להכריז על הנסיכה של אתמול שעשתה את כל השלבים, והיא מופיעה כאן על המסך. אם אתם רוצים להיות הנסיך או הנסיכה שלנו, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לתת לייק, תגובה, סאבסקרייבס ולהפעיל את הפעמון. אנחנו קוראים את כל התגובות שלכם, ואנחנו נתראה כאן ביום ראשון. אנחנו אוהבים אתכם ברמות ברמות. תודה שהייתם איתנו, אוהבים.